בגדול אנחנו כבר מוכנים. טוב, בוא נתחיל. היי. שלום אבי קמחי, שלום יעקב שושן, שלום נועם טפר ושלום אלכס צייטין. אנחנו נפגשים לשוחח לקראת הקפטט 29 לנובמבר בחודש זה. אנחנו 29 זה אירוע חשוב מאוד. אני מניח שבגלל השבעה באוקטובר פחות יחגגו, אבל בכל זאת זה אירוע חשוב שכדאי לציין אותו. והנה נועם ידידנו, שכבר פרסם ספרים אחדים שבהם הוא חשף הרבה דברים שהיסטוריונים לא חשפו, הולך לפרסם ספר על הקפטט בנובמבר, והגיע לממצאים חדשים ומעניינים מאוד. אז נועם, תן את עיקרי הדברים ונקיים דיון בנושא. Okay. בוא נתחיל מהסיפור, איך בכלל התגלגלתי לקטע הזה. למעשה, מישהו הפנה את תשומת ליבי לספר, אב קרס, שיצא באנגלית לפני סדר גודל של 20 שנה, ובו יש אנקדוטה, פסקה מסוימת, שבה מסופר על כך שראובן שילוח, זסלני, יצא מה שנקרא ביוזמתו, בשיתוף פעולה עם בן גוריון, כאשר יש באמתחתו תיק שחור, שאותו הוא היה אמור לשים על שולחנו שלא אחר מאשר נלסון רוקפלר. עכשיו, ימים אחדים לפני, באותם ימים שעליהם מדובר, הן בן גוריון והן זסלני, אפשר לומר, חשו או הרגישו שהמצב בקרב, אני אקרא לזה, שני הגושים, הגוש הערבי והגוש הציוני, הוא פחות או יותר תיקו. והם הבינו שהמצב, שהסיפור הזה די, אני אקרא לזה, שייקי, מעורער. וזה היה הטריגר לכך שראובן זסלני, לפחות לפי הספר, לוקח תיק שחור שמכיל מסמכים מפלילים מתקופת מלחמת העולם השנייה, מסמכים מפלילים על נלסון רוקפלר, והוא עומד, אמור, לשים אותם על שולחנו, ולמעשה לתת לו, אני אקרא לזה, הצעה שאי אפשר לסרב לה, כמו שאומרים בסנדר. תגיד לצופים, מי זה נלסון רוקפלר? לא כולם יודעים. תכף אנחנו נברר, אבל קודם כל אני רוצה לחזור אחורנית. זה בסך הכל פיסת מידע. ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, אני מביט בספר ורואה שיש בו אלפי מראה מקום, ואני מסתכל על אותו מראה מקום, וכתוב דבר מאוד מעניין. כתוב, אני בשנות ה-80, שמו של אחד המחברים הוא ג'ון לופטוס, והוא מספר כך, אני בסדר גודל של שנות ה-80, נפגשתי עם אישיות ביטחונית בחירה ככל בחירה, וסיפרתי לו את הסיפור, והוא השתאה ואמר לי, אכן הסיפור הזה נכון. טוב, מאוד נחמד, אבל זה לא מראה מקום. אז אמרתי לעצמי, אני ארים טלפון לג'ון לופטוס, ואשאל אותו, תגיד לי מי זה אותה אישיות, מי הבן אדם שנתן לך את המידע. הוא לא יכול היה לומר, הוא לא זכר את השם, הוא זכר את התיאור, ומהנקודה הזו והלאה, בנו של ראובן זסלני, ראובן שילוח, דובי שילוח, ואנוכי, אמרנו לעצמנו, אנחנו ננסה לשים לו מול העיניים, נקרא לזה מסדר זיהוי, מראה מקום של תמונות של אנשים, איך קוראים לזה, שיגיד אם זה הבן אדם שהוא נפגש איתו, וניסינו במשך משהו כמו שבועיים, שלושה שבועות, עד שהוא אמר, שהראינו לו תמונה מסוימת, והוא אמר, זה האיש, אני בטוח, אני זוכר אותו, אני זוכר את זה. אוקיי. ואז אמרתי, אוקיי, בוא נבדוק דבר הכי פשוט שיש. נבדוק קודם כל, האם ראובן שילוח, זסלני, בכלל יצא מהארץ באותו זמן.
בכלל, כלומר, באותם ימים. ואז אני שואל את דובי שילוח, תגיד לי, אולי יש לך דרכונים של, דרכון של אבא שלך וכו'. אחרי חיפוש, הוא מוצא את הדרכונים האלה, זה שני דרכונים, אני אראה אותם פה, זה שני דרכונים מחוברים אחד לשני, דרכונים של ממשלת פלסטינה. אפשר להגיד שמהדרכונים האלה אפשר לרשום סיפור מעניין מאוד, יש בהם חותמות של כל מדינות ערב. סוריה ולבנון ועיראק ומצרים וירדן, אין סוף, מלבד ארצות מערביות וכו'. ואז אני רואה חותמת בדרכון, שהיא חותמת שבסדר גודל של מספר ימים לפני, נקרא לזה הקפטט בנובמבר, שבו הוא יוצא ממעבר אל הריש. ואני שואל את דובי, תגיד לי, אתה זוכר אם הוא היה פה בקפטט בנובמבר, אם הוא היה בהצבעה וכו'? ודובי אומר לי, שמע, אני זוכר, אני פשוט זוכר אותו שאנחנו יושבים ביחד ליד הרדיו, שומעים את ההצבעה ליד הרדיו. אמרתי, אוקיי, זה נחמד מאוד, אבל דובי היה בן 6, פחות או יותר. ואז ניסיתי לחפש מקור מידע איפה הוא היה בקפטט בנובמבר, מסתבר, אני חושב שבאחד הספרים של חביב קנן, נזכר בדיוק הסיפור שבו זסלני מספר בצורה מאוד מאוד מעניינת, שבתום ההצבעה, כאשר כולם מאוד מאוד שמחו, הוא היה די בהלם. למה? הוא נזכר שבן גוריון ורעייתו, פולה, נמצאים בבית אבן בקליה, באותו בית נופש בקליה. ואז הוא, בשעה 12 פחות או יותר בלילה, לוקח אקדח, לוקח את הנהג, את ראובן גפני, יורדים לים המלח ומביאים את בן גוריון ופולה מים המלח. והוא אומר, המכונית נוסעת במהירות מאוד מאוד גבוהה לכיוון צומת יריחו, והוא אומר, כבר התחילו, אני אקרא לזה צעירים, לצאת לכיוון הצומת, לנסות לחסום את הצומת. והוא אומר, אנחנו עברנו במהירות, אם רק הם היו יודעים מי נמצא בתוך האוטו, זה, בתוך הרכב, זה היה מאוד מאוד מעניין. אז היה לי מסגר, ואז התחלתי לחפש, למעשה, מה יש בתוך התיק. עכשיו, אנחנו נחזור טיפה אחורנית, לשאלה שלך. למה נלסון רוקפלר? למעשה, באותם ימים, היו באום 57 מדינות שיכלו להצביע. 20 מדינות מהן, כלומר יותר משליש, היו מדינות מאמריקה הלטינית. רוקפלר באותה נקודה של נובמבר 1947, היה אחד משני האנשים המקושרים ביותר באמריקה הלטינית. ולמה? הוא בשנת 1940 מונה על ידי הנשיא FDR, פרנקלין דלאנו רוזוולט, הוא מונה להיות מתאם פעולות הנשיא באמריקה הלטינית. במהלך אותה פעילות, שהוא עשה אותה בצורה, אפשר להגיד, יוצאת מהכלל, הוא פגע בצורה מאוד מאוד משמעותית באינטרסים של האימפריה הבריטית שהיו לאורך חופי ברזיל, ארגנטינה וכו'. כל מיני אמצעי, אני אקרא לזה, תחנות ממסר, חברות תקשורת שהיו בחלקן בבעלות אנגלית משותפת עם גרמנית, ותוך כדי זה שלמעשה האינטרס האמריקאי היה להדיר את רגליהן של כל החברות, חברות התקשורת הגרמניות, מאותן חברות תקשורת אמריקה לטיניות, אוקיי? הוא דרס, אני אקרא לזה, את הבריטים, והבריטים מאוד לא אהבו את זה, והמודיעין הבריטי התחיל לאסוף עליו מידע, מידע מפליל. מי שנגע באותה תקופה והיה איש הקשר עם המודיעין הבריטי, היה ראובן זסלני, ובאותו מגע הוא גם נחשף לאותו תיק, וסייע גם להביא מסמכים על אותו מתאם פעולות נשיא ארצות הברית באמריקה הלטינית. בוא נתייחס במילה וחצי למה שהיה בתוך התיק השחור. צריך גם להדגיש שרוקפלר היה אחד האנשים הכי עשירים בעולם באותו זמן.
אנחנו, אני אתייחס לזה עוד שנייה. כך, משפחת רוקפלר ונלסון רוקפלר עצמו החזיקו בשני נכסים משמעותיים מאוד. הראשון, חברת הדלק הגדולה בארצות הברית, למעשה בעולם כולו, קראו לה סטנדרט אויל, סטנדרט אויל אוף ניו ג'רזי. החברה הזאת היו לה סניפים באמריקה הלטינית. דבר נוסף שהיה בבעלותם זה בנק צ'ייס, שהוא אחד הבנקים הראשונים, אפשר לומר, שנכנס וביצע השקעות באמריקה הלטינית. רוקפלר, באותה נקודה של 1947, היה שנתיים אחרי פיתוריו מתפקידו כמתאם פעולות נשיא ארצות הברית באמריקה הלטינית. למעשה, פרנקלין דלאנו רוזוולט היה כבר חולה מאוד לקראת סיום תפקידו. מי שהחליף אותו היה טרומן. ביום הראשון שטרומן נשבע, הוא פיטר את נלסון רוקפלר. מכיוון שטרומן היה זה שקיבל את אותו מידע מהבריטים לגבי, אני אקרא לזה, מעשים שלא יעשו שביצע רוקפלר במהלך מלחמת העולם השנייה. ועיקר הדברים שעליהם מדובר היה אספקה של דלקים למדינות הציר. אחד המסמכים שהוא מאוד מאוד מעניין, הוא מסמך שמדבר על כך שאותן צוללות גרמניות, אותן U-boats, תדלקו, אפשר להגיד באין מפריע, באיטן הריף. ספרד, יש לזכור, הייתה ניטרלית במלחמה. איך הם תדלקו באיטן הריף? חברה בת של אותה חברת נפט הגדולה בעולם, ששמה, חברה הבת שלה בוונצואלה, היא זו שסיפקה את הדלקים. יתרה מזאת, מה שמצאתי זה שלמעשה, ממש כבר באותה תקופה, ממש ב-1940, כבר 1940, 1941, דירקטור ב-CIA, בכיר, מדווח לשר האוצר מורגנטאו שהם רואים בוויירס העברות של כספים מאותו רייכסבנק, מהבנק המרכזי הגרמני לאותה חברת דלקים שיושבת בוונצואלה. והם האמריקאים יודעים על אותו דבר. כלומר, ה-CIA יודע, אז בעצם עוד לא היה CIA, ה-OSS יודעים על כספים שמוזרמים לאותה חברה בת, ולמעשה הם לא נוגעים בשום דבר עד פחות או יותר לסיום המלחמה, שבהם טרומן מתוודע לאותם מעשים. דברים נוספים, מחליות דלק שמגיעות לספרד ולמעשה מוצאות את דרכן לצרפת, וכמובן משם לגרמניה. אותו דבר ברמה במחליות שתדלקו, שהגיעו לאיטליה. למעשה יש קבוצה מאוד מאוד גדולה של מסמכים שמצביעים על כך ש, בוא נגיד, רוקפלר וחברות שבהן הוא היה דירקטור, ביד אחת הוא ניהל למעשה את תאם את מה שנקרא היה איש הקשר של נשיא ארצות הברית באמריקה הלטינית, ואפשר להגיד ביד שנייה יזם ולמעשה קיבל, אפשר לומר, כספים מאותן עסקאות. תגיד לי, יש לי שאלה אליך. הרי עד לפני טרומן היה רוזוולט, ורוזוולט היה נשיא, והצוללות הגרמניות מאוד פגעו לא רק באנגלים, אלא גם באוניות אמריקאיות שסיפקו לאנגלים צרכים חיוניים. זאת אומרת, במילים אחרות, הגרמנים בעזרת רוקפלר פגעו באמריקאים. עכשיו, רוזוולט היה, אם המודיעין האמריקאי ידע את זה, או המוסד האמריקאי ידע, צריך להניח שגם רוזוולט ידע. אז איך הוא לא פיטר אותו? אולי אפילו יכול לא רק לפטר,
אלא להאשים אותו בבגידה ולהכניס אותו לבית סוהר, להוציא אותו להורג. איך רוזוולט שתק? בדקת את הנושא? יש שם עשרות מסמכים שאף אחד מהם לא מפרש את מה שאתה, אף אחד מהם לא מתייחס למה שאתה אומר. יש שם איזשהו, אני אקרא לזה גאפ גדול מאוד ברמת הידיעה או ברמת המידע, העברת המידע בין אותו ארגון ביון של אותם של מלחמת שפעל במלחמת במהלך מלחמת העולם השנייה, זה עדיין לא היה CIA, שרואה בוויירס שלו העברות של כספים והוא מדווח על זה. עכשיו צריך לזכור, צריך לזכור דבר אחד מעניין, ועל זה, זה אחד הדברים שרוקפלר אומר, שבתחילת המלחמה לא הייתה בעיה לעשות עסקים עם גרמניה. ארצות הברית לא הייתה בתחילת המלחמה, לא הייתה שותפה ולא הכריזה מלחמה על גרמניה. חלק ניכר מאנשי העסקים האמריקאים שהיו להם פעילויות בגרמניה, המשיכו לעשות זאת דרך, זה כבר משהו שלא אני כמובן חקרתי, אלא קראתי, דרך חברה בת, חברת קש, שלמעשה היא זו שעשתה את המסחר, והיא זו שקיבלה לידיה את אותם, אני אקרא לזה, נכסים שהיו בגרמניה. וכשארצות הברית נכנסה למלחמה, אז הם המשיכו עדיין לספק לגרמניה אמצעים שגרמנים השתמשו בזה נגד הצבא האמריקאי? זה דבר שעליו כתבו ספרים לא מעטים, ספרים לא מעטים. כן. מדובר על חברת קש, שהוקמה על ידי טוענים, על ידי מספר אנשי עסקים, ובהם משפחת רוקפלר, שמי שעמד בראש אותה חברת קש היה סבו של ג'ורג' בוש. אוקיי? תגיד לי, אז זה קונספירציה ברמה גבוהה. איך כל כך נדהמת מזה שאני פתאום הערתי על קונספירציה פשוטה במלחמת יום הכיפורים? רגע, אנחנו... אני הרי טוען שקונספירציה זה דבר רגיל. הנה עכשיו... לא, אני לא... אני מתייחס לדברים שהם... שהיו, זה, אין פה איזושהי קונספירציה. אם היית מניח שיש כזה דבר וכו', ולא היו מסמכים, זאת הייתה קונספירציה. פה יש מסמכים לעשרות של מסמכים. לא, אף אחד לא אומר שבקונספירציה אין מסמכים, אבל זה מסמכים סודיים, זאת אומרת שהציבור לא יודע. הציבור האמריקאי הרי לא ידע שבין היתר דלק אמריקאי מספק לצוללות הגרמניות אפשרות לפגוע באוניות אמריקאיות. זה אחד הדברים שהם מדהימים. זה אחד הדברים המדהימים, נכון? יש מסמכים רבים, יש מסמך שמדבר על על העברות של עמלות לאיזושהי חברה חברה בת של אותה משפחה, של אותה משפחת רוקפלר, חברה בת בברזיל, ומקבלים שם עמלות. אני רוצה לשאול אותך, אם ככה, בהחלט יכול להיות שיש ישראלים שקיבלו כסף או עמלות מקטר או מהחמאס, כשהעבירו כספים מהחמאס מהקטר לחמאס, למה לא בעצם? אתה כרגע הולך לכיוון שאני לא מכיר אותו, אתה מבין? אני אשתוק, אני אשתוק בכוונה, אני אשתוק, אבל זה באמת נושא שמאוד מעניין. ואני העליתי את זה דרך אגב אורי לפניך, אני אמרתי את זה. צריך לראות איך אנשים בסביבה של ראש ממשלה יכולים להרוויח מהספקה לעזה. זה היה ברור. קודם כל דבר אחד בטוח זה שאחד מראשי השב"כ הוא זה שניהל בין היתר את הכספים של יאסר ערפאת, אבל זה דבר כבר ידוע. וחוץ מזה, היה לו מונופול על אספקת דלק ביהודה ושומרון. כך שכל... אתה מדבר על יוסי גנוסר אולי? כן. יוסי גנוסר עוד היה בוועדה של אוטובוס 300 ורימה ושיקר שם כדי לדפוק את איציק מרדכי. כך שגם פה יש אלמנט קונספירטיבי. לא, אין לך שום... פה אין שום קונספירציה. פה אלה דברים ש...
בורים ידועים ונחקרו, פרשת קו 300. אני, לא, אתה... קונספירציות נחקרות, אבל באותו זמן שזה היה, זה היה קונספירציה. הייתה קונספירציה להעביר את האשמה של השבק על איציק מורוזוב. זה, בוא נגיד ככה, אני לא הייתי קורא לזה קונספירציה, הייתי קורא לזה... מזימה. הוצאה דיבה פשוט. זה קונספירציה. אבל הדבר היותר מעניין זה להרוויח הרבה כסף מכל מיני כספים שעוברים לפלסטינאים, שהפלסטינאים מקבלים, וחלק מזה מגיע גם לישראלים. זה בהחלט דבר מעניין. אין ספק. טוב, בוא נמשיך ברוקפלר וראובן שילוח. אוקיי, אז אמרנו ש... שזסלני לצורך העניין עושה מסע שכולל נסיעה ל... אבל מה שיוצא מדבריך של זסלני היה מידע על כל העניין. זסלני היה ככל הנראה מעורב בבניית התיק שבנו אותו, בנה המודיעין הבריטי עבור נלסון רוקפלר. המודיעין הבריטי לא סתם בנה את התיק הזה. לא, עבור על נלסון קוטר, עבור טרומן. לא, עבור, כן, עבור למעשה הממשל האמריקאי. כן. עבור הממשל האמריקאי. דרך אגב, היה, לפי המסמכים לפחות, היה דיון מאוד עמוק בתוך, בממשל בארצות הברית, וויכוח מאוד עמוק בין משרד הביטחון, כן, משרד הביטחון, אני אקרא לזה האמריקאי, לבין משרד החוץ, כאשר הטענה של רוקפלר, של משרד הביטחון, הייתה שצריך להדיר או לחנוק כל חברה גרמנית שיש לה איזשהו מגע או יש לה אחוזים בחברות תקשורת אמריקה לטינית. אוקיי, בברזיל, בארגנטינה. למה? מכיוון שאותן חברות תקשורת החזיקו בסיסי, אני אקרא לזה, ממסר ובסיסי מודיעין לאורך האוקיינוס. ואז משרד החוץ האמריקאי אמר, אין בעיה לעשות את זה, אנחנו נשמח אם נעשה את זה, אבל אנחנו צריך להימנע מפגיעה באינטרסים של הבריטים, שחלק מאותן חברות באמריקה הלטינית הוחזקו, כלומר אחוזים מהמניות שלהם, אני אקרא לזה, הוחזקו על ידי חברות גרמניות ואנגליות ביחד. ואז רוקפלר, מה שהוא עשה, הוא פעל על פי, אני אקרא לזה, האינטרס של משרד הביטחון האמריקאי. נשמע, אבל יש לי לך שאלה לגבי זסלני. זסלני, למיטב ידיעתי, היה במחלקה המדינית של הסוכנות היהודית. נכון. והוא היה בקשר עם הבריטים, זה ברור. אבל הוא לא היה מנקודת מבט הבריטים, לא מנקודת מבטנו, מנקודת מבט הבריטים, הוא לא היה פונקציונר כזה גדול, היה בסך הכל נציג של הנייטיבס. איך פתאום הוא היה מעורב בסוד הגדול הזה? ומה הוא תרם להם? אתה בדקת מה הוא תרם לבריטים ב... זה מאוד, מאוד פשוט, מאוד פשוט. אני חושב שאתה קצת מקטין אותו, כי זסלני, ברמה האופרטיבית וברמת השיתוף הפעולה שלו עם המודיעין האנגלי, עם המודיעין הבריטי, היה שיתוף פעולה נהדר. אני אתן לך שתי דוגמאות שאנחנו מכירים אותם, שתיהן... ברור, גם לטדי קולק היה שיתוף פעולה. רגע, שנייה, טדי אבל קולק... אבל פה מדברים רגע. על משהו עולמי, אורי, לא משהו אורי, מקומי. אורי, שנייה. למעשה, אני אתחיל במשהו היותר קטן. הסיפור של כף ג' יורדי הסירה, זאת יוזמה של משותפת בין אותו קלייטון או איש המודיעין הבריטי לבין לזסלני. כל הסיפור של צנחני ארץ ישראל, 127 צנחנים שהוכשרו או יותר שהוכשרו ו-37 צנחו וכולי, זה סיפור של זסלני עם ג'וליאן אמרי, אחד האנשים שקיבלו את עיטור הגבורה הבריטי.
זאת אומרת, שיתוף הפעולה הבריטי עם זסלני, עוד בן אדם אחד שהוא מוכר, משה דיין. זמן לא רב לאחר פציעתו של משה דיין, זסלני היה זה שיזם, יחד עם הבריטים, הקמה של רשת ריגול, שאותה אמור היה לנהל, ניהל בעצם, משה דיין, ורשת הריגול הזאת פעלה, רשת הריגול הזאת השאלה פעלה. השאלה היא מה יכול היה זסלני לתרום לבריטים בעניין הגרמנים והאמריקאים במלחמה. הרי הוא התעסק בעניינים שלנו, בעניינים של יהודים, ערבים, צנחנים. אבל הנה, אתה מדבר, אנחנו מדברים כרגע, מה זה, מה יכול היה לתרום? עובדה שיש מצב, היה מבצע משותף, שבו צנחנים מארץ ישראל צנחו מעבר לקווי האויב. זה שחלק מהם נתפס, נהרג, נכון, אבל זה מבצע משותף במטרה להציל טייסים בריטים. נועם, כן. האימפריה הבריטית הרי הייתה, השמש לא שקעה באימפריה הבריטית, תמיד היה באור. והיו לה גם משתפי פעולה בהודו ובמקומות אחרים. וכל משתף פעולה איתם זה בהקשר של האזור שלו. או אתה עכשיו מכניס את זצלני שיש לו חומר שקשור ללב של מלחמת העולם השנייה, לא למשהו של צנחנים, של הצלת יהודים, של קשר עם קהילות, אלא דבר מרכזי. זאת אומרת, מנקודת מבט הבריטי, מה שיוצא מהסיפור שלך, שזסלני היה ממש בלב של המודיעין הבריטי האסטרטגי, לא המקומי. לעניות דעתי לא, אבל לענייננו, זסלני נחשף לחלק מהחומרים שהיו בתוך אותו תיק. כלומר, הוא היה מודע לתיק הזה, הוא נחשף לחלק מהחומרים, אני יכול לומר שחלק מהחומרים שעליהם מדובר היה האזנות בריטיות. רגע, עכשיו, אתה חקרת, יודע... חקרת את הנושא של זסלני והקשרים שלו עם הבריטים עד כדי שהוא נחשף לחומר הזה? הרי זה חומר סודי היה. כן, השאלה היא כאשר אתה, אני אקרא לזה שותף סוד, אז אתה שותף סוד. אני לא יודע מה העניין, אני לא, אין לי, לא חקרתי את הדבר הזה, אין לי מושג מדוע הוא נחשף לתיק הזה, אבל העובדה היא שהוא ידע על התיק הזה, וחלק מהחומרים שהיו בתיק הזה שימשו אותו. מעניין, טוב. אז אנחנו נמצאים כרגע בנקודה שבה לעניות דעתי היא הנקודה המעניינת ביותר שיש בסיפור הזה, וזה מה קרה באותם שלושה ימים שבין יום רביעי השחור, ה-26, היום זה ה-26? לא, 27. בין יום רביעי השחור, ה-26 לנובמבר 1947, לבין ה-29 בנובמבר, כ"ט בנובמבר, שזה מוצאי שבת. מה בעצם... בוא נלך למה קרה בעצרת האום. מה שמספרים דוד הורוביץ ואחרים, הוא על אותו יום רביעי, באותו יום רביעי שהם היו בטוחים, צריך לזכור שזסלני יצא לכיוון ניו יורק יומיים לפני כן. הם למעשה מספרים ש... אחרי שהמשלחות הרוסית והאמריקאית הסכימו ביניהן על תאריך לסיום המנדט וכו' וכו', ניתן היה להעלות את אותה הצעת החלוקה להצבעה. וביום רביעי, אותו יום רביעי השחור, עולים בזה אחר זה נציג האיטי, נציג הפיליפינים, אני לא זוכר, עוד גם נציג צרפת אמר שהוא לא בטוח שהם יצביעו, וכמובן שניהם אומרים שהם יצביעו נגד הצעת החלוקה, ונציג צרפת אומר שהוא מתלבט, ואנשי
הסוכנות היהודית, יותר אנשי המשלחת, עובדי עצות. והם מגייסים, הם מגייסים שלושה אנשים לטובתם. האחד אוסוואליו ארניה מברזיל, שהוא יושב ראש העצרת. ושניים אחרים, חורחה גרנדוס מגואטמלה, ואנריק פאבריגט מאורגוואי. למעשה, ארניה לוקח את המושכות, והוא עולה ומנהל את הישיבה, שהישיבה ביום רביעי היא ישיבה בערב Thanksgiving. חג ההודיה. כן, חג ההודיה. ולמעשה, אוסוולדו ארניה מנסה ליצור מצב שבו, מישהו אומר לי שגרנדוס הוא מאורגוואי, אני זוכר אחרת. אבל אוקיי. והוא מנסה ליצור מצב שבו ידחו את אותה ישיבה, מכיוון שאם מצביעים באותו זמן, באותו יום רביעי, אנחנו יודעים שאנחנו מפסידים. שני הג'נטלמנים עולים לפודיום ולמעשה מבצעים פיליבסטר. כאשר השעה מתאחרת, הוא פונה לנוכחים בעצרת, באולם העצרת, ואומר להם, תראו, בואו נכבד את העם האמריקאי, בואו נכבד את העובדים, בואו נפסיק כרגע את הדיון. רגע, נמשיך... אתה אמרת פיליבסטר, צריך להסביר. כן. 90% מהמאזינים לא יודעים מה זה. אוקיי, אז פיליבסטר למעשה ניסיון למשוך זמן ולנאום נאומים עורקים במטרה למשוך זמן. פחות או יותר. ואז כמו שאמרתי, אוסוולדו ארניה מבקש לדחות את ההצבעה ליום שישי, כדי לכבד את העם האמריקאי, וקמה צעקה גדולה מצד נציגי הגוש הערבי. והוא מעלה את העניין, האם לדחות את ההצעה או לא לדחות את ההצעה האם לדחות את הדיון או לא לדחות את הדיון, אז את זה הוא מעלה להצבעה. ובהצבעה הזו, בניגוד להצבעה על הצעת החלוקה שבה אנחנו צריכים לקבל פי שניים יותר קולות בעד מאשר נגד, בניגוד לזה אנחנו צריכים שם רוב יחסי. הסיפור הגדול שם שאנחנו ניצחנו באותו יום, אני אקרא לזה ניצחון פירוס. 24 מדינות הצביעו בעד לדחות את ההצבעה, את הדיון, אבל 21 מדינות הצביעו נגד. עכשיו, אם נעשה חשבון פשוט, באום היו 57 מדינות. אם 21 מדינות היו נגד, זאת אומרת 21 מדינות היו עלולות להצביע נגדנו בהצעה, זאת אומרת אין שום צ'אנס שאנחנו בתוך יומיים מצליחים לגייס רוב, כי אין פשוט מתמטית, אין מספיק רוב, אין מספיק מדינות שאפשר לגייס אותן. אז זה מה שקרה ביום רביעי השחור. הם מספרים שהם ישבו עובדי עצות, אבלים וחפויי ראש, בתוך אולם העצרת, וגרנדוס, אותו, מה שנקרא, חורחה גרנדוס, אותו אדם שנאם, אמר להם, תשמעו, פשוט תסתלקו מפה עם ארסת הפנים הזאת, גם אלה שבעדכם כבר לא יצביעו בעדכם. ופה יש דבר מאוד מעניין, שבמוצאי שבת, כמו שאנחנו יודעים, 33 מדינות הצביעו בעד, רק 13 מדינות הצביעו נגד, והשאלה היא מה קרה באותם יומיים. ופה, אתה יודע, אני באתי ושמעתי וקראתי עשרות של סיפורים. חלק ניכר מהם, אתה ציטטת אותם, את אותם אנשים שהיו אמורים, הם אלה שפעלו כדי לשכנע מדינות ממדינות שונות, כדי להצביע בעדינו. בואו נעשה איזושהי הסתכלות של, אני אקרא לזה, נראה את הסיפה של הדברים. נלסון רוקפלר, אחרי עימות עמוק עם זסלני, הסכים לסייע.
הסיפה של הדברים היא שמבין 20 מדינות אמריקה הלטינית, 13 כגוש אחד הצביעו בעדנו, 6 מדינות נמנעו, ורק קובה הצביעה נגדנו. זה היה המהפך שבעתיו, שנקרא, בזכותו, אנחנו ניצחנו בכ"ט בנובמבר, נקבע מועד לסיום המנדט, נקבע, מה שנקרא, חלוקה לשתי מדינות, וזה מה שסלל פחות או יותר את הדרך להכרזת העצמאות. דרך אגב, אמרת שאני ציטטתי וקראת מעשרות, אתה קצת ממעיט מהעבודה שלי, כי לא, אני לא חנידה. סטנה שויה. אני באמת לקחתי מפה ולקחתי משם, אבל אני היחיד שריינתי את משה טוב. ומשה נכון. טוב הוא איש מרכזי בפרשה הזאת. נכון. זאת אומרת, אם היה רק רוקפלר, בלי משה טוב גם לא הייתה קמה מדינה. זה מאוד מעניין. השאלה היא, אני גם, אתה זוכר את פגישתנו מלפני חודש או שבועיים או שלושה כן. שבועות, שבה אמרתי לך, בוא תוציא בבקשה את הרעיון הזה, מאוד מאוד מעניין מה משה טוב אמר. עכשיו, משה טוב כתב כמובן ספר, אבל אני לא ראיתי שהוא טען בשום מקום שהוא זה שבא ושכנע את א' להצביע בעדנו. לא ראיתי אצל אף אחד מאותם אנשים שמצוטטים במקומות שונים, החל מהסנאטור אמנואל סלר ועוד שמות משמות שאני כרגע לא זוכר אותם, אבל כולם מופיעים בספר, לא ראיתי מאף אחד מהם, וניסיתי לחפש, לא ראיתי מאף אחד מהם ציטוט שבו הוא אומר, אני זה שהשפעתי על גואטמלה להצביע אבל בעד. לי הוא, אבל אני ריאנתי אותו ולי הוא אמר את זה. זה שאדם בספר כותב מה שכותב, יש שיקולים שונים. אוקיי. אבל יש שיקולים שונים. אוקיי. לכן אתה בא ומראיין אנשים, ומשתמש ברעיון, וצריך כמובן להקליט את זה. אז פחות או יותר, זה החומר שיהיה לך בספר. זה הדבר הראשון. עכשיו בוא נלך לדבר השני, שהוא הדבר, אחד מהדברים המרכזיים. רוקפלר לא סתם אמר שהוא יסייע. רוקפלר איש עסקים כרוח, וכאשר זסלני למעשה מאיים עליו, אפשר לומר, ברמה של תסייע לנו אחרת אני אפרסם את התיק, רוקפלר, אפשר לומר, מתרגש, אבל בנקודת זמן מסוימת, הוא שואל אותו שאלה מאוד מעניינת. הוא אומר לו, תראה, איך אני אדע שאתה, אני אעמוד בעסקה, איך אני אדע שאתה תעמוד בעסקה? ופה לצדסני אין לו תשובה. ורוקפלר אומר לו, תשמע, אני צריך ממך את הדבר הבא. אני, כדי שאני לא אפגע, אני ממלא את חלקי בעסקה, כדי שאני לא אפגע, אני מבקש שאתם כמדינה לא תרדפו אחרי פושעים נאצים. ופה הוא נמצא במצב שבו הוא מפרט בצורה מאוד מאוד מעניינת מדוע הוא עלול להיפגע אם אנחנו כמדינה נרדוף אחרי פושעים נאצים. והוא מדבר על כך שלא יהיו רשימות של מבוקשים, ושלא יהיה יחידה שבה ירדפו אחרי נאצים, ושלא יפורסמו רשימות וכו'. וכל זה כדי להימנע מנקודה מסוימת שבה אדם אחד, גרמני, יספר על, אולי על קשריו, ואז הוא ייפגע. ולבקשה הזו, זסלני לא יכול לענות. הוא אמנם פקיד בכיר, אבל הוא, עם כל הכבוד, הוא שלוח. ואז הוא מצלצל ארצה, מאיר את מי שמאיר, מספר את מה שהוא מספר. אין מי מאיר, מאיר את בן גוריון, אין מישהו אחר. אפילו שאתה, רגע, אתה חושב שזה תחשוף בספר, אבל זה הרי מובן מאליו. האדם היחיד שהיה מקבל החלטות אז היה בן גוריון. מצוין. אז אני לא, לא, אני לא טענתי שאני לא... זה, תזכור שהספר, הספר, כמו שאמרתי, כתוב כסיפור הרפתקאות, הוא לא כן. כתוב כ... זה אמרתי. לא. אז בספר כתוב במפורש, ובספר לא סתם כתוב, אלא
כמובן שיש פה דברים שהם, אני אקרא לזה, יש להם בסיס, נקרא להם לוגי, שבו למעשה מהארץ חוזרת תשובה, תלך על העסקה הזאת. ופה, אני אקרא לזה, מתפתח, או עלול להתפתח, דיון עמוק בשאלה האם צריך היה או לא צריך היה לענות לבקשה הזאת. ולפחות מה שאני חושב, ואני חושב שכולם יאמרו כך, הדבר הנכון היה, אם אתה מסתכל על מדינה או נקמה, עדיף מדינה. והם לקחו למעשה, לעניות דעתי, את ההחלטה הנכונה. יש לי שאלה אליך. כן. במובן מסוים זה מקביל לשאלה, האם אנחנו צריכים לחסל את החמאס, או להחזיר את החטופים? זה מאוד מעניין, אני חושב שמובן, די מובן לך ולי, אתה יודע מה, אני אתעלה באילנות גבוהים. שום דבר לא מובן. לא, אני אתעלה באילנות גבוהים, אתה יודע, אני אתעלה באילנות גבוהים. מדובר על כל המצוות, ואומרים שאחת המצוות שכוללת בתוכה את כולם, זה מצוות פדיון שבויים. אז אם אני מתייחס לקטע של היכול, הדבר הנכון, אני אקרא לזה המוסרי לעשות, זה כמובן לעסוק בפדיון שבויים. מה שעושים עכשיו זה דבר נכון מאוד. אבל אם פדיון השבויים יגרום לזה שאנחנו לא נחסל את החמאס, והחמאס בסופו של דבר, זה כמו מביאים את הדוגמה הזאת של גלעד שליט, יכול להמשיך ולהתפתח, ואז הוא יכול לעשות פעולה שיהיה לא 150 בני ערובה, אלא 1,500 בני ערובה, ולא 2,000 הרוגים, אלא 5,000 הרוגים. זאת אומרת, בסופו של דבר, ההחלטה היא החלטה, כשאתה אומר מוסרית, אבל קיומה של מדינה לא קשור בשאלות מוסריות, כי זה אפשר להגיד מעל השאלות המוסריות. אז אני חושב שיש פה, התשובה נמצאת בדיוק בדברים שלך. אתה אמרת את המילה אם. אם יהיה מצב שבו, אתה אמרת את זה, יהיה מצב שבו החזרת החטופים היא זו שתמנע מאיתנו לחסל את החמאס, אבל אתה כרגע נמצא כאן ועכשיו, בינתיים אין לך את האם הזה, אין לך את המשוואה הזאת בינתיים, אני חושב, וכל עוד אין את המשוואה הזאת, אין לי בכלל ספק שזה הדבר הנכון לעשות. מה? הדבר השני, סליחה שאני, זה, הדבר, הרכיב השני, הממד השני של זה, זה מה שאמרת לגבי האם המדינה תוכל להתקיים כמדינה. אני חושב שהמדינה יהיה לה הרבה יותר קשה להתקיים כמדינה, אם היא תגיד לעצמה, אני ויתרתי על אנשים חיים שלי, על אזרחים חיים שלי. תראה, קודם כל, כמובן אתה לא יכול לדעת מה יהיה. למשל, אתה לא יכול לדעת אם אפילו עשית הסכם עם החמאס, אם החמאס יעמוד בהסכם. וכפי שמתברר, החמאס עושה כל מיני תרגילים, והוא רוצה למשוך את זה. עכשיו, אם אתה מושך ומושך ומושך, אז בינתיים יכולים להתפתח כל מיני דברים שימנעו מאיתנו מבחינה בינלאומית וכיוצא באלה. ואם נגיד קרה מה שקרה, ואז אתה אומר זה היום ונורא מה שקרה, זהו, החמאס בן מוות, נחסל אותו, ותוך זמן קצר יחסית מחסלים אותו, בכל זאת היא מכה חזקה מאוד. אם אתה מושך ומושך, אז עכשיו יש סידור כזה וסידור אחר, והדברים מתמסמסים, וזה דבר שנמצא בדיון, זה לא המצאה שלי, זה חלק מהשיח היום. בוא נגיד ככה, אני מומחה קטן מאוד לעניין, אני רק אמרתי את דעתי, באמת אני מומחה קטן מאוד לעניין. בכל אופן, במקרה של הנאצים, בן גוריון החליט שאני מוכן לא לרדוף את הנאצים, אבל שתקום מדינה. יפה, עכשיו בוא נלך לסעיפה. זה בעצם התזה המרכזית. האם באמת, בוא נשאל את השאלה, האם באמת אכן לא רדפנו אחרי פושעים נאצים? ומיד, תמיד שאני אומר שאכן זה מה שהיה, תכף אני אגיד על מה אני מסתמך,
מיד מישהו קופץ ואומר, מה פתאום? הנה, אתה רואה מה שקרה, תפסו את אייכמן ורדפו אחרי אייכמן. זה הדבר המאוד מעניין, איך בכלל התחילו, או נקרא לזה, לרדוף אחרי אייכמן, למעשה לא מיוזמתנו, מיוזמתו של התובע הכללי של בוואריה, פריץ באואר. למעשה הוא זה שדחף לזה, ואלמלא הוא, אף אחד לא היה יוצא למבצע הזה. אני מפרט את זה אפילו בזה. אבל הדבר המעניין ביותר הוא מחקר, שהוא מחקר גלוי, שעשתה מחלקת ההיסטוריה של המוסד, בשלושה כרכים, ובו אדם מקצוען, אני אקרא לו, בשם יוסי חן, חיניץ לשעבר, לקח את כל המסמכים, ובדק אחד לאחד את כל המבצעים ואת כל המידע שהיה, והוציא עבודה מדהימה שהיא יושבת ביד ושם והיא גלויה לחלוטין. ואני אתן בשתיים שלוש מילים מה הוא כותב לגבי המרדף אחרי פושעים נאצים. אני אצטט מהזיכרון. הוא אומר כך, בשנותיה הראשונות של המדינה שנלחמנו על קיומנו, לא היה מספיק משאבים כדי לרדוף אחרי פושעים נאצים. בשנות ה-50 הצטבר חומר לא מועט, אבל עדיין לא היה איזשהו, לא הייתה נקודה מסוימת שבה ידעו או היה, ידעו שאנחנו אוספים חומר, אבל אף אחד לא ידע האם למה החומר הזה ישמש ומתי הוא ישמש אותנו. ואז הוא כותב את הדבר הבא. בכל שנות, בשנותיה הראשון, אני אקרא לזה, מעולם לא עלה על שולחן הממשלה בזמנו של בן גוריון, ההצעה, לא עלתה ההצעה הרשמית לרדוף אחרי פושעים נאצים. ומשכך, כך הוא כותב, היוזמה הייתה אמורה להיות בידי ראש המוסד, ומי שהיה אמור לאשר לו את זה היה ראש הממשלה. עכשיו, אם אנחנו הולכים בדיוק אל מה שדיברנו לפני 3-4 דקות, אז אותו אדם שאמר כן לעסקה היה ראש המוסד, ואותו אדם שאישר את העסקה היה ראש הממשלה. בן גוריון היה ראש ממשלה מלבד תקופה של 11 חודשים, מ-1948, או קצת אחרי, עד 1963. עכשיו, אפשר להוסיף לזה, אני יכול להוסיף לזה איך שאומרים ידע אישי, הייתה נקודה מסוימת בשנת 68, שבה לוי אשכול הגיע, מה שנקרא, באחת משיחותיו עם צביקה זמיר, אמר לו, מה קורה עם מרדף אחרי פושעים נאצים? אז צביקה זמיר, אני אקרא לזה בהגינותו הרבה, אמר לו, בסדר, אין שום בעיה, אבל אני צריך תוספת כוח אדם של סדר גודל של 20 איש, ואז הם זנחו את הסיפור, פחות או יותר. תראה, בסופו של דבר, העניין הזה של פושעים נאצים, את מדינת ישראל לא סיכן, פה זה באמת עניין של נקמה. וברור שיש מקום לנקמה, אבל אתה יודע, גם לגבי אייכמן, היו אנשים כמו מרטין בובר ואחרים שהתנגדו לתלות אותו. נכון. זאת אומרת, זה לא היה דבר מוסכם, הרוב רצו שיחסלו אותו, זה נכון, כמו שהרוב רוצים שיחסלו להבדיל את סינואר וכו', שגם פה יש אלמנט של נקמה, אבל מנקודת מבט בן גוריון כנראה, יותר היה חשוב לו, לא רק, היה חשוב לו קשרים טובים עם גרמניה. וברגע שאתה מתחיל לרדוף, וגם חלק מהנאצים השתלבו בגרמניה החדשה בצורה כזאת או אחרת, פתאום איזה פקיד בכיר או משהו, תחסל אותו וכולי, ועל זה באמת, ואחר כך היה עניין השילומים, ובגין הוא זה שהתנגד, אבל מי שהכריע היה בן גוריון. אני יכול לומר שני דברים בנושא הזה. האחד, שאתה מדבר על אנשים נאצים, או אנשים, נקרא לזה מגרמניה, הנאצית,
שהיו להם, שהיו בתפקידים, ראש לשכתו של אדנאור, ראש לשכתו של אדנאור היה מעורב בזמנו באותם חוקי נירנברג, וידוע היה. הדבר השני שאני יכול לומר זה שבאמת, כאשר בגין מונה כראש ממשלה, התמנה כראש ממשלה, אחד הדברים שהוא, אני אקרא לזה, קפה על המוסד ועל על, על, על חקה, על יצחק חופי, זה לייצר מחדש מידע ופעולות נגד פושעים נאצים. אחד האנשים ששלחו, אני אקרא לזה, ספר ל... אני כבר לא זוכר את השם, אלויס ברונר, פעמיים שלחו לו, פעם אחת מעטפת נפץ, ופעם שנייה ספר שהתפוצץ, היה אחד מאנשי המוסד, אחד מאנשי אותה יחידה מבצעית. וזאת הייתה אחת הפעולות, היו פעולות נוספות, אבל בגין היה זה שדחף ואמר, צריכים לעשות משהו. זהו. טוב, אז תודה רבה לך. וולקאם. כמו כל הספרים הקודמים שלך שהיו מעניינים מאוד, אז גם זה יהיה מעניין. אני מקווה. ועוד נכונו לנו עלילות. אפשר הערה רק, אורי? בבקשה, בבקשה. ונום. אני חושב שפה אתה מעלה נקודה מעניינת, אבל יש פה גם את הפד הסובייטי של ברית המועצות. כן, יש לנו היום עדויות שברית המועצות הפעילה לחץ על מדינות בלתי מעורבות, איך זה נקרא, הגוש הזה שהיה לא פה ולא שם, וממש הפעילו עליהם לחץ. הבלתי מזדהות, המדינות הבלתי מזדהות. כן, בלתי מזדהות, נכון, כן, זאת המילה. כן. כן. ומה הם עשו אבל? כשממש היו, יש לנו היום עדויות על הנחיות לשגרירים, להפעיל לחץ, זאת אומרת, ממש שופל לחץ, שיצביעו כמו שצריך. ולכן, כן. תראה, יש סיפור מופלא, שמספר אותו אחד מאנשי המשלחת, שהוא מדבר על, שהוא דיבר עם, אני חושב שזה היה שר החוץ, אני לא זוכר, אולי זה אפילו היה גרומיקו, והוא אמר לו, תראה, אנחנו... גרומיקו, אם אני לא טועה, היה שגריר, מולוטוב היה שר החוץ. לא, לא, אז אוקיי, אז כנראה שזה היה גרומיקו בתוך, באום. אני מדבר עם אדם מהמשלחת שדיבר עם אחד מהאנשים הבכירים הרוסים, והוא אמר לו, אנחנו מאוד מאוד מודים וכולי על התמיכה שלכם בנו, והוא אמר לו, זה בא מלמעלה, זה בא מסטלין. כלומר, מאוד מאוד ברור, הקו של ברית המועצות היה מאוד מאוד ברור. דבר נוסף שאפשר לומר, אנחנו מדברים על שנת 1947, זה ממש תחילת המלחמה הקרה. היו ועדות משנה שלא היו יכולות להגיע לשום הסכמה, בגלל שהיו בהם נציגים של ארצות הברית וברית המועצות, וכל פעם שאחת המעצמות הייתה מעלה איזושהי הצעה, השנייה הייתה מיד מתנגדת. עכשיו, אחד האנשים, נקרא לזה הגאונים, היה דוד הורוביץ, לימים נגיד בנק ישראל. הוא החליט, הוא אמר, היה לו רעיון, לעשות ועדה קטנה, שבה יהיו שלוש מדינות בלבד, ארצות הברית, ברית המועצות וגואטמלה. הוא שאל את הגואטמלים, ושאל את נציגי ברית המועצות וארצות הברית, ואמרו, אנחנו מסכימים, לוועדה הזאת, לתת ועדה הזאת צורפה קנדה, ולמעשה תוך זמן מאוד מאוד קצר, כאשר לא היו נוכחים נציגים אחרים, הם הגיעו להסכמות. זה אחד הסיפורים המעניינים. וזה מה שדחף כלומר, להצעת החלוקה. אני רוצה לומר, אם ככה, אם ממשיכים, עוד הערה אחת לגבי הנאצים. למשל, אבי הטילים של ארצות הברית היה נאצי. וברית המועצות לקחה מומחים מכל הסוגים והמינים, הביאה אותם לברית המועצות, והם פחות או יותר שרתו את, אפשר להגיד, ההתחמשות של ברית המועצות, לא דבר ארצות הברית. שם נשאלת השאלה, אם אנחנו רודפים את המומחים הנאצים, אז מה, נחסל את האנשים שנמצאים בארצות הברית ומשרתים את המערכת האמריקאית?
ואותו דבר הסובייטית, זה המסובך מאוד. ולהבדיל אלפי הבדלות, אני חוזר לשבעה באוקטובר, אם אתה לא עושה את זה מיד, זה מתחיל להיות מורכב ומסובך, ובסופו של דבר זה מתמסמס, וזה פחות או יותר מה שלא מעט אנשים סבורים לגבי העניין של החמאס. אבל... מסכים לגמרי עם אורי, מה שלא עשינו אחרי 7 לאוקטובר אפשר לשכוח מזה. אני לא יודע, אני לא בטוח, תשמע, אלכס, אני לא בטוח בשום דבר. אני לא בטוח לשכוח, בוודאי שלא. אבל אני לא בטוח בכלום. אבל בשלב מסוים, ברגע שאתה מעדיף את האינטרס המוסרי על האינטרס האסטרטגי, יש לזה משמעות. יש לזה משמעות מנקודת מבט האויב שלנו. כי האינטרס המוסרי בצד האסטרטגי זה נקודת תורפה. זאת אומרת, החיזבאללה ינסה לעשות את אותו דבר, ואחרים, איראן, ינסו לעשות את אותו דבר. והרגישות שלנו לחיי אדם ולנחטפים, הרגישות שלנו היא חולשה. אז היא באמת עוצמה מוסרית גדולה מאוד, אבל לגבי האויבים זה להפך, זה להפך, זה רק מראה להם שהם הצליחו, ובאמת החמאס מתנהג כאילו היה לו הישג גדול, ואני סבור שהיה לו הישג גדול, קודם כל הוא עשה מבצע יוצא מן הכלל, הצלחה, כל דבר שהוא עשה הצליח באותו יום הצלחה אדירה הייתה לו, אבל העניין הזה שהוא לקח בני ערובה ועכשיו הוא משחק איתנו, זה מבחינתו הצלחה, וזה מראה לאחרים מה אפשר לעשות עם ישראל במלחמות שעושים איתנו. בינתיים, לצערי הרב, עדיין עושים את אותה שטות, ואני שומע כל הזמן ברדיו ובאולפנים את הרבה מאוד אנשים שמנתחים מה יחיא סינואר חושב, ומה יחיא סינואר יודע, ומה יחיא סינואר... אני, נראה לי מאוד מאוד מוזר. זה בערך אותו דבר כמו לומר שהחמאס מורתע. אני שמעתי הרבה מאוד פרשנים, לצערי הרב, אף אחד מהם בינתיים לא שמע מילה אחת מיחיא סינואר. אז זה נשמע לי מאוד מאוד מוזר. בכל אופן, אם נחזור לבן גוריון, לא מעט ישראלים, ניצולי שואה ולא רק ניצולי שואה, יש להם ביקורת חריפה מאוד על בן גוריון בנושאים האלה שדיברנו. אבל לבן גוריון התפיסה שלו הייתה תפיסה אסטרטגית נטו. ואני אתן לכם דוגמה ואולי בזה נגמור, כי כמו שאמר אלכס, אני לא רוצה להגיד שהמצאתי את מלחמת העצמאות, אבל חקרתי אותה כנראה יותר מכל אחד אחר ביקום. הייתה בעיה בתוך כדי המלחמה של משפחות שקולות. עכשיו משפחות שקולות צריכים לעזור להם. באו לבן גוריון ואמרו לו, תשמע, נהרגו אנשים, סך הכל נהרגו הרבה מאוד, היו כמה היו במלחמת העצמאות, היו 6,000 הרוגים. אחוז. מה? אחוז מהאוכלוסייה. כן, 6,000 הרוגים. מה ענה בן גוריון? באמת צריך לעזור להם, אבל צריך גם לרכוש נשק. ואין לנו יכולת, אין לנו יכולת לעזור להם. זאת אומרת, לגמרי לא בטוח שישראל של היום הייתה משיבה תשובה כזאת. ברור שלא, היא לא נמצאת באותו מצב של שהיה... לא, אני מתכוון אם הייתה, לא באותו עניין עצמו, לא בעניין כספי, אבל בן גוריון אמר שהשיקול האסטרטגי עולה על השיקול המוסרי, נקרא לזה ככה. זאת הייתה תפיסתו של בן גוריון, ויש רבים רבים שמבקרים אותו על זה. טוב, תודה רבה. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.